שמואל הקטן אומר, אם פה לבך אל תשמח, וכושלו על יגד ליבך, פן ירא השם, ברא בעיניו, וישיב מעליו אפו. לא כדאי לשמוח מפלתם של רשעים, אויביך. כי, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא יכול, אם אתה שמח לאל, אז יש פה איום של שלום המלך. בעצם מה ששמואל הקטן אומר, זה בעצם פסוק במשלי. שיש פה איום שחלילה הדבר הזה יכול להתהפך על האדם בעצמו. קודם כל, מה זה שמואל הקטן אומר? זה לא שמואל הקטן, זה שלמה המלך. אז אומרים בראשונים, הוא היה אומר את זה הרבה. הוא היה אומר, זה דברים שנהפכו לחלק מהאישיות שלו. זה, הוא היה אומר את זה כי הוא חושב שזה דבר שאנשים נכשלים בזה. זה לא איזשהו פסוק, זה משהו שהוא חי, והוא בעצמו מבטא את הדברים האלה. מה הוא אומר? לכאורה, ועבוד רשעים רינה. כשאתה שומע, באמת, שסיוע הומניטרי של האמריקאים לעזה, נפל על האנשים והרג אותה. אתה אמור להגיד, איזה שמחה, או שאתה אמור למישהו, אם פה לא יבח אל תשמח. ועכשיו מלחמה, תגיד שזה שונה, עבוד רשעים רינה, או בן פה לא יבח אל תשמח. אז כמובן, הכל תלוי בכוונה. אם יש מסך, יש מושג שמסנך, השם ישנה, אם כל השנאה שלך נובעת ממשהו אלוקי, ואין לך שום מידה אכזרית, ואין לך שום רצון לשרוד בן אדם, רק פה אתה חייב, ומעין, אתה לא עושה את זה ביצריות ובנקמה, מובא הרבה, הרב קוק מסביר את הנקודה, שכל נקמות השם, כל נקמות הופיע, נקמה זה מילה אדירה, מילה שהקדוש ברוך הוא מקים, וזה מידה אלוקית, ואם זה היה משהו יצרי, כמו באנגלית, revenge, revenge, זה כעס כזה, אם זה משהו כזה, אז זה לא מיוחס לאלוקים, גדולה נקמה, שניתנה בין שתי אותיות, שתי שמות של הקדוש ברוך הוא, כנראה זה בא ממקום טוב. גם, אומר רבינו יונה, להיות אויב רשע, אין לסמוך ברעתו. רק מפני השם לבדו. אתה לא סומך במפלת הרשע, אבל אתה רק שמח בכבוד שמיים. והשמחה בכבוד שמיים, זה מה שממלא אותך שמחה. לא קשור לטרגדיה האישית של אותו אחד, כי יש פה משהו אדיר שקרה תוך כדי. אם אדם זוכה בלוטו, לא דוגמה טובה, אבל תוך כדי זה משהו קטן, משהו קורה, מישהו נפגע, הוא ודאי לא שמח בזה שמישהו נפגע, אבל מותר לו לשמוח בזה שעכשיו זכה בלוטו. יש משהו אדיר, לעבוד רשעים, רינה. לא משהו קטן, אכזרי, יצרי, התעללות בגופות ומסעי הצלב, הרב שטרנבוג מביא, הוציאו מבתי הסוהר אנשים שפלים שהם יבצעו את כל המסע ההרג והרצח, כי יש מגמה גבוהה. זה גם מה שאנחנו עשו, לקחו את האנשים הכי נמוכים והכי יצריים, ובכוונה תחילה באו על מנת להתעלל ועל מנת להיות אכזריים. אז זה לא קשור, אין קשר ללכת הקודש שלנו, שלאבד את הרשע בעולם מתוך רצון לתקומה גדולה לנקמת השם, ומתוך רצון נעתה עד במותו, במותימו תדרוך. זאת אומרת, המגילה, וזו הגמרא שצריכים להכיר, שבא אמן להרכיב את מרדכי היהודי על הסוס, אמר לו מרדכי שקשה לי לעלות, אמר לו אמן, אין בעיה, הוא ירד על מנת שיוכל לטפס עליו. טיפס בעת, זה לא יפה, זה שיא היופי, כי הוא מקיים אתה על במותימו תדרוך.
הוא מבין את המציאות, את גודל השעה, שיש פה כבוד השם. אם הוא היה אדם חלש, הפוך, מי שעושה לך טובה, אתה מטפש ואומר, שכוח, אבל לא, ההפך הגמור, כי הוא הבין את המושג שאתה במותינו תדרוך בוקר טוב.